ערב טוב לכולם. ההרצאה הזאת שאנחנו עושים הערב, אחרי ששמעתם את רבי יצחק פנגר, היה לכם זכות גדולה, ברוך השם. גם אחריי, הוא ממשיך בעזרת השם. לא שומעים טוב? לא שומעים בכלל. בכלל? לא שומעים. לא צריך ספיקרים, יש לי קול קצת חזק. בסדר, נסתדר בלי רמקול. ההרצאה הזאת שאנחנו עושים עכשיו נקראת צדה לדרך. מה זה צדה לדרך? בדרך כלל שמסיימים סמינר, אחרי שהוכחנו את כל ההוכחות, ומוכיחים מבחינה מדעית, אבסולוטית, שהתורה של עם ישראל זה ספר שניתן על ידי בורא עולם, וזה בעצם הספר היחיד שניתן על ידי בורא עולם, לא רק תורה שבכתב, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אז כמובן שהחלק החשוב מכל, מה תכלית הספר? של מה הבורא טרח לתת ספר למיליוני אנשים, וכבר אנחנו שומרים עליו כמסורת 3,320 שנה מהרגע שקיבלנו אותו לעיני מיליוני עדים. אנחנו העם היחיד מתוך 80,000 דתות וכתות שקיבלנו תורה בפומבי, בפרסיה. אף אומה ולשון לא קיבלו אף ספר לעיני קהל, לעיני עדים. 80,000 פעם בא אדם מסוים וטען שהתחילה דת חדשה, אף פעם הוא לא טרח להביא עדים שיעמתו את הסיפור שלו. כמובן שהנושא היום זה לא השוואה בין היהדות לשאר הדתות והכתות, אבל רק כהקדמה לעניין, יש רק עם אחד בעולם שמיליוני אנשים שמעו שבורא עולם מדבר איתו, זה עם ישראל. שתי הדיברות הראשונות מעשרת הדיברות נאמרו על ידי בורא עולם לעם ישראל, בפומבי, לעיני מיליוני עדים. כמו שמתואר בתורה, כשבא בורא עולם לומר את הדיברה השלישית, עם ישראל לא יכלו לעמוד במעמד. מגודל המעמד נלחצו והתחילו לצעוק, לא יכולים לעמוד בזה. וביקשו ממשה שיעלה אל ההר ויקבל מבורא עולם את שאר ההוראות, וכבר הבטיחו שכל מה שיאמר נעשה ונשמע. זה כולנו כבר מכירים, שמענו. משה בא אל העם ואומר, אל תיראו, אין מה לפחד. הבורא לא הביא אותנו עד לכאן, הוציא אותנו ממצרים, שנה של מכות במצרים, דם, צפרדע, כינים, כל מה שקרה באימפריה הכי גדולה בעולם. שבעה שבועות לאחר יציאת מצרים עומדים בחג השבועות, מה שנקרא היום חג השבועות, שזה חג מתן תורה, הביא אותנו לכאן כדי לתת לנו תורה, לא כדי חלילה לפגוע בנו. והכל ניסיון. עוד לפני שהתורה ניתנה במלואה, כבר משה מסביר לנו בעצם מה כל תכלית החיים. מה כל תכלית החיים? הכל מאלף עטף ניסיון אחד גדול. כמובן שיש ניסיון אחד גדול שמחולק למיליוני ניסיונות קטנים. יש הרבה ניסיונות, כל דקה ודקה זה ניסיון. כל צעד ברחוב שאדם עושה זה ניסיון, תלוי לאן הוא הולך. כל פעולה, כל דיבור, כל מחשבה, כל רצון של אדם, כל דבר ודבר האדם נבחן, כמו שנראית לנגד עינינו בעוד מספר דקות. אני משתמש בהרצאה הזאת בפסוקים מוכחות על המסך. סיבה שאני עושה את זה, כיוון שחלק מהדברים שאנחנו אומרים, קצת קשה לאנשים לקבל. לפעמים האמת מטרידה בני אדם. טבע האדם מטבעו שהוא מחפש תירוצים והתחמקויות. להתחמק ממטלות. כולנו היינו בצבא, היינו בבית ספר, יודעים מה זה מטלות. שיש מטלות, כולם נעלמים. אבל כשמדובר במטלות שניתנו על ידי בורא עולם, חוקי המשחק משתנים. כל מה שצריכים בעצם זה שלושה דברים. א', להוכיח שבורא עולם קיים, וכל היצירה המופתית הזאת מתוכננת מאלף עד תף בהשגחה מלאה. החלק השני, להוכיח לא רק שיש בורא לעולם וברא אותנו, אלא שנתן לנו תורה. צריכים להוכיח שהתורה שבכתב והתורה שבעל פה הם על ידי זה שברא את העולם. והחלק השלישי והחשוב מכל, אם כך, האם מצאנו אי פעם יצירה ללא תכלית? ראיתם פעם איזה דבר שנברא ללא תכלית? שולחן, מקרן, מחשב, מיקרופון, מצלמה, כל דבר שנברא עד היום, הבורא של אותו דבר החליט קודם כל מה הוא רוצה. אחרי שהוא החליט מה הוא רוצה, הוא החליט איך לברוא את אותו חפץ.
כשרואים עולם כזה גדול, מתבוננים בבריאה, רואים שהדבר הכי חשוב בעולם זה האדם. האדם שולט בכל הטבע, בחיות, בחומרי הגלם, בצומח, כל מה שיש בעולם הוא מתחת שלטונו של האדם. אז רואים שבורא עולם ברא פה אדם שהוא הנושא, גולת הכותרת של כל הבריאה. ואחרי שהאדם נברא בעולם, הייתכן שנברא האדם לתוהו, שאין לו תכלית? ועוד יותר, שאלה קצת יותר קשה, הייתכן שבורא עולם שם כאן מיליוני בני אדם בלי לגלות להם מה תכלית הבריאה? אז התשובה לכל השאלות האלה היא פשוטה מאוד. לאדם אינטליגנט, מקסימום, מספיקה שעה, מקסימום שעתיים, להוכיח לו את כל שלושת הסעיפים שמניתי. שיש בורא לעולם, שהתורה היא אלוקית, ולעולם לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם, גם מיליוני אנשים ביחד עם כל הציוד הטכנולוגי שרק תעלו על דעתכם לא יוכלו ליצור פרק אחד בספר התורה שהוא מלא בנבואות ואינפורמציה על הבריאה שאף אדם לא יכול היה לדעת. גלקסיות, דגים, כוכבים, אלה הרצאות כבר בפני עצמם שאנחנו מביאים בסמינרים. אבל הדבר החשוב מכל, מה תכלית החיים? מה בורא עולם רוצה מכל יהודי ויהודי? גם לגויים יש תכלית. גם לבעלי חיים יש תכלית, כל דבר בעולם יש לו תכלית. אבל הדבר הכי חשוב בעולם, כמו שכותב הספר בכבודו ובעצמו, זה היהודי, עם ישראל. לא הרבה יודעים שמבריאת העולם ועד מתן תורה עברו המון המון שנים. לפי היהדות העולם הוא 5,769 שנים. ומאז שהעולם נברא ועד שקיבלנו תורה, בערך עברו 2,400 שנה עד שנאספנו להר סיני וקיבלנו תורה, תורה בעברית מלשון הוראה. ואחרי שקיבלנו את התורה הבנו בדיוק מה התכלית. וכשאנחנו מתבוננים בתורה אנחנו מוצאים כמה דברים מדהימים. שימו לב לכל פרט ופרט. כל מה שאני מדבר לפניכם על המסך, כדי שלא יהיו ספקות שאנחנו חלילה לא מסלפים או מגזימים, כל מה שנדבר לפניכם על המסך. כבר התורה אומרת, שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דובר באוזניכם היום. אנחנו מדברים על מתן תורה לפני 3,320 שנה. היהודים מקבלים תורה מבורא עולם על ידי משה רבנו ופותחים את הספר. כשמתבוננים בספר רואים תרי"ג מצוות, 613 מצוות. מי שיתבונן טוב טוב במצוות יגלה דבר מאוד מעניין. רוב רובם של המצוות אינן מובנות בשכל אנושי. חלקם לאדם בשר ודם הם בדיוק נגד ההיגיון האנושי. יש כמה מצוות שאדם מתבונן בהם, הוא לא מבין איך ייתכן שיש כאלה מצוות. קשה לו להבין. הדבר הנוסף, זה הספר היחיד בעולם שאלה שמקבלים אותו הם השחקנים הראשיים בסרט. זאת אומרת, אם אני בא לאחד מכם ואומר לכם, אני קורא מחשבות, אני שולט בכם, אני שולט בעתיד שלך. הנה ספר שכתבתי לך, כדאי לך לציית להוראות. ואם תמצא בספר הזה טעות אחת, תדע שכל מה שאמרתי זה שקר. כי אם אני שולט בך ואני כל יכול, אין אצלי טעויות. קח את הספר ותתחיל לציית. מה יקרה ברגע שתגלה טעות בספר? מיד תדע שאני שקרן, לא תבזבז עליו עוד דקה אחת. אבל אם אתה רואה שכתבתי לך אלפי פרטים על עצמך, דברים שעשית בחדרי חדרים, דברים שאך ורק אתה יודע, אף אחד לא יכול היה לדעת את זה, והדברים האלה כתובים בספר. ולא רק זה, אני גם כותב לך הרבה דברים שעומדים לקרוא לך. ולא רק זה, כל הדברים שאני כותב שעומדים לקרוא לך, הם נגד כל הסיכויים, נגד כל חוקי הטבע, נגד כל היגיון שרק אפשר לשער. למשל, עומדים עם ומקבלים תורה, ובתורה כתוב שבעוד כמה שנים ייכנסו לארץ הקודש, לא לשכוח, הם עדיין במדבר. בארץ הקודש יושבים שבע אימפריות עם צבא כבד. מבחינת השכל האנושי, אף אדם נורמלי, אפילו קח את האדם הטיפש ביותר עלי אדמות, לא היה מעיז להביא לקבוצה של אנשים ספר ולהבטיח להם שהם הולכים לכבוש מדינה שיש שם את צבא ארצות הברית, צבא רוסיה, צבא סין, צבא קוריאה, צבא גרמניה וצבא צרפת וצבא אנגליה. שבעה צבאות
הגדולים ביותר שעומדים בעולם, כמו שהתורה מתארת, יושבים בארץ הקודש. ועם ללא צבא, לא מיומן, 210 שנים של עבדות, הרגע יצאו ממצרים, ומבטיחים להם שהם הולכים לכבוש את הארץ. לכאורה זה נשמע כבדיחה הכי טובה שיכולה להיות. אתה בא להתעלל בנו, מה זה? איך ייתכן שבכלל ניכנס לארץ? איך ייתכן שהגויים האלה יוותרו וייצאו מהארץ? ואם תאמר שנעשה את זה במלחמה, מה הם הסיכויים? איזה אדם ייקח סיכון לכתוב כזה דבר בספר ולתת את זה למיליוני אנשים? מה הסיכויים שהוא יהיה צודק? אפילו לא אחוז אחד. ולא רק זה, התורה כבר אומרת, תיכנסו לארץ, תבנו את בית המקדש, ואם לא תצייתו לחוקים, להוראות שנתתי לכם בתורה, אתם תביאו על עצמכם חורבן. מה החורבן? יחרב בית המקדש. ויבוא עם מרחוק שלא תדעו את שפתו ולשונו, כנשר, שמי שקצת יודע על הרומאים, הסימן שלהם היה נשר, גם הרוסים, גם האמריקאים, זה מאוד מעניין, הגרמנים, כולם מאותו שורש, שלא תדע את שפתו, זאת אומרת לא עם אחד שמקיף את עם ישראל, כי אתה מכיר את השפה של השכנים, עם מרחוק, יבואו, יחריבו את בית המקדש, ימכרו אתכם לעבדים, למצרים, יקחו אתכם למצרים באוניות וימכרו אתכם שם במחיר של מנה של סוס, משהו כמו $3 בימינו, לעבד, ואין קונה. מי יכול לקחת כזה סיכון ולכתוב כזה סרט דמיוני? זה נגד כל הסיכויים. לא רק שיבוא עם מרחוק, והעם הזה יחריב את בית המקדש, וישלח אתכם לעבדות, לאיזה מדינה? אולי הם רוצים לשלוח אותנו בכלל לסעודיה? למה דווקא למצרים? זאת אומרת, דווקא למצרים, ללכת מישראל למצרים, מקסימום 10 ימי הליכה לזקנים ולילדים. אדם צעיר ב5-6 ימים הוא מגיע למצרים בהליכה. מה צריך לתרוח להביא אוניות ולמלא מיליוני אנשים ולשלוח אותם באוניות למצרים? מה אכפת לך מהם? שיתאמצו, שילכו בחום. תן להם קצת מים ולחם, שילכו למצרים. זאת אומרת, התורה מבטיחה דברים שהם נגד השכל. והרי הכלל הוא ידוע. אם תימצא טעות אחת בתורה, זאת תהיה הוכחה ניצחת שבורא עולם לא נתן את התורה. כי בורא עולם הוא לא בר טעות. וברגע שאנחנו נמצא טעות אחת שהתורה אמרה על דבר מסוים, ואנחנו מצאנו שהדבר הזה התקיים בצורה שונה, זאת אומרת בורא עולם כביכול חס ושלום טעה, לא נוכל לסמוך על שאר הדברים שהתורה אומרת, כיוון שאולי זו הטעות השנייה, אולי תפילין זו הטעות השנייה, אולי שמירת שבת זו הטעות השנייה, אז כיוון שכל דבר יהיה לנו ספק, לא נוכל לבצע את החוקים, במיוחד עם היצר הרע וכו'. אז בואו נראה כמה דברים שאומרת לנו התורה, שימו לב, נא ריכוז מלא אם אפשר. שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דובר באוזניכם היום, ולמדתם אותם. אני נותן לכם תורה לא בשביל שתעמוד על המדף מהרגע שנולדת עד הרגע שתמות, עם אבק ואף אחד לא פתח ולא התבונן בה פעם אחת. בערך 15 שנים אני מוסר הרצאות בכל מיני מקומות, בעברית, באנגלית, וכבר ברוך השם הכרנו אלפי אנשים, אם לא עשרות אלפי אנשים עד היום. מצטבר, אתם יודעים, זה עוד 50, זה עוד 100, זה עוד 200, זה עוד 50, זה מצטבר. שלא לדבר על האינטרנט ועל הדיסקים, שזה כבר בצורה לא ישירה. וכבר שאלתי עשרות פעמים בקהל, מי קרא את התורה בעיון פעם אחת? ואני לא מגזים, עד היום עוד לא מצאתי יהודי אחד חילוני, מה שאנחנו קוראים חילוני, שאינו שומר מצוות, שקרא את התורה בעיון מתחילתה ועד סופה אפילו פעם אחת. לעומת זאת, מצאנו אנשים שנותנים אין סוף נאומים נגד התורה, וכשמתחילים לחקור אותם, מתברר שהם לא קראו את התורה, הם בכלל אין להם א' ב' של התורה. אבל נאומים נגד יש להם מכאן ועד הודעה חדשה. זה צריך עיון, איך ייתכן כזה דבר? הרי דמיינו לעצמכם שאני מגיע עכשיו לכנס מנתחי מוח בפלורידה, ואני נכנס לאולם ויש שם מאות מנתחי מוח הכי גדולים בעולם, ואני נכנס בסערה, attention please, ככה, וכולם מסתכלים, מי זה הרופא הזה? ואני מתחיל לתת להם כל מיני נאומים על המוח, עד שאחד קלט שכולי בלוף. אומר לי, excuse me sir, מאיפה אתה? מהמעברה. איזה אוניברסיטה הייתה? תראה את המאסטר שלך, תראה את הדוקטורט שלך. מה, אני צריך דוקטורט? אתם תגידו לי מה זה?
זה הכל בלוף, כל הניתוחים האלה שלכם. בואו אני אלמד אתכם איך עושים. מה יעשו לי? יהפכו אותי לליצן החצר. 1,000 שנה לא יפסיקו לצחוק עליי. רק שזה מגיע לדעת, אין סוף של ביזיונות. התורה סופגת ממי? מיהודים. איך ייתכן? אני, באבונותיי הרבים, מאז שהיה לי תאימות עם הקומר, אז יש לי כבר מאות גויים שלא עוזבים אותי. אין יום שאני לא מקבל בין 5 ל-10 אימיילים או טקסט מסג'ז או טלפונים מגויים שרוצים להתגייר. שראו את האימות, ראו מה זה נצרות, והחליטו שהגיע הזמן באמת להידבק לאמת. אז אני שואל את עצמי, ריבונו של עולם, אלה שאין להם תורה, לא, הם מוסרים, לא עוזבים אותך. טלפונים ואימיילים ותכנונים ומוכנים לעזוב את העבודה, וחלקם נשואים. עם ילדים, מוכנים להתגרש ברגע, לעזוב את האישה ואת הילדים, לעזוב את המקום שלהם, את החנות שלהם, לעזוב הכל, להגיע כאן לניו יורק, להתגייר, להישאר כאן, ללמוד תורה בלי פרוטה בכיס. ואנחנו שיש לנו אמת נצחית, רובנו מתעלמים ממנה, איך ייתכן? ואני אומר מסקנה של, אומרים אין חכם כבעל ניסיון. אחרי שכבר התבוננתי וראיתי בתופעה הזאת, אלפי אנשים, שלא מקיימים את התורה, יש לזה רק סיבה אחת. איך אומרים? בורות. חוסר ידע ביהדות. יכול להיות שהוא גאון במחשבים, יכול להיות שהוא גאון בהיסטוריה, יכול להיות שהוא גאון בכל מיני דברים. בתורה אין לו ידע מינימלי, ולכן הוא לא מקיים. כל אדם שחינכנו אותו ולימדנו אותו את היסודות של היהדות, לא נשאר אותו אדם. גם אלה שיש להם יצר הרע גדול נגד, בעל כורחם החליטו להשתנות כי הם ידעו שהמחיר הוא כבד מדי, לא כדאי, לא משתלם להפסיד כזו הזדמנות. אומרת התורה, ולמדתם אותם. התורה לא ניתנה בשביל היופי, יש לה תכלית. קודם כל, כל יהודי ויהודייה חייבים ללמוד תורה, לדעת על מה מדובר, מהם ההוראות של היצרן. השם אלוקנו קראת עמנו ברית בחורב, חורב זה הר סיני, לא את אבותינו. לא מדובר על דברים שקרו לאבא שלך או לסבא שלך. אתה בעצמך היית חלק מהסרט. היה דם במצרים, כן או לא? היו צפרדעים, מתו כל הבכורות במצרים, הים נפתח, עברתם בים, המצרים טבעו, יורד לכם מן מהשמיים, כן או לא? אם אחד מ-100 הניסים שמתוארים בספר לא היה קורה, כל העם היה מוחה וצועק נגד משה. בתוך 10 דקות היו הורגים את משה רבנו, ולא היינו יושבים כאן לאכול ארוחת ערב הערב. אתם יודעים למה? כי לא היה יהדות בכלל. כל הסיבה שיש יהדות היום, כיוון שמשה עמד נגד מיליונים, שהרי לא כל כך ססו לקבל תורה. איזה אדם רוצה לקבל מטלות והוראות וחייבים להשתנות? ולא רק זה, חלק היו נשואים לדודות שלהם, ופתאום התברר שהם חייבים להתגרש, ויש להם 10 ילדים והם אוהבים אותם, ולכאורה כל חיים הולכים להיערס, ואף על פי כן הסכימו לקבל את התורה. אלפי פרות היו מוכנות לחג, פתאום התברר שכל הפרות אינם כשרות, כי לא ידעו חוקי שחיטה, לא ידעו שצריך למלוח, לא ידעו שצריכים לבדוק למומים, לא ידעו את כל הדברים האלה. פתאום התברר שצריכים לזרוק מיליוני דולרים לפח. זו הסיבה שבשבועות אוכלים חלבי. לא היה זמן להתחיל לשחוט מחדש ולמלוח את הפרות ולפשוט את האור ולצלוט את זה. אין זמן, אנחנו כמה דקות לפני החג. כל דבר בפאזל יש לו את המקום שלו, רק צריך ללמוד. כמה שאתה לומד יותר, הפאזל הולך ומתמלא. והנה התורה ממשיכה, פנים בפנים דיבר השם עמכם בהר מתוך האש. אם לא היו שומעים את בורא עולם מדבר, היו מרימים את היד, אומרים סליחה אדון משה, אתה חי בדמיונות. הרגע הבאת לנו ספר שאתה אומר שזה מבורא עולם, ובספר הזה כתוב שכולנו שומעים את בורא עולם מדבר, אני לא שמעתי את בורא עולם מדבר. מה זה הדמיונות האלה? מספיק שאחד מתוך מיליונים היה מרים את היד ואומר, אני לא שמעתי. הייתה מאומה פורצת והכל היה מתבטל ברגע. בואו נתקדם הלאה. לא רק שאתה צריך ללמוד, יש לך חובה להודיע אותם לבניך ולנכדיך, חייך והודעתם לבניך ולבני בניך, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב, כמו שאמרנו, זה הר סיני. ואשמיעם את דבריי, אשר ילמדון ליראה אותי כל הימים, אשר הם חיים על האדמה. זאת אומרת,
הקדוש ברוך הוא, בורא העולם, שנתן לנו ספר הוראות, הוא לא בדיוק החבר שלנו מהטירונות או מהקלג'. יש לנו הוראות ואנחנו צריכים לראה אותו. יראה היא לאו דווקא פחד מעונש או שיקרה לך משהו אם לא תשמע בקולו. יראה הכוונה יראת כבוד. שאדם מכבד מישהו גדול, אז ממילא הוא לא מורד נגדו. הוא מעריך אותו, הוא מכיר לו טובה, כי הוא יודע שהוא אדם גדול. ולכן הוא נוהג בו כבוד, הוא מציית לכל מה שהוא אומר, להמלצות שלו, כי הוא יודע שמדובר כאן באדם גדול. לא צריכים להגיע למערכת של עונשים אפילו, אם אתה מכיר מי נתן לך את התורה. ברגע שאתה לא מכיר מי נתן לך את התורה, באים לעזור לך. אם תעשה תרוויח, אם לא תפסיד. למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו מערכת של עונשים בתורה? אולי אפשר היה להסתדר בלי זה. כי טבע האדם, יצר האדם רע מנעוריו. עד שלא מתחבא לו שוטר בהייווי, הוא לא נוסע לאט. עד שהוא לא ישלם 300 דולר טיקטים ונקודות וביטוח וצריך טסט מחדש, הוא לא נוסע לאט. ברגע שפעם אחת עוצרים אותו לכמה שעות, אין ביטוח, יש ביטוח, נסע מהר מדי וכו', הוא כבר לומד את הלקח. עכשיו, בעצם זה שהוא קיבל את העונש, זה יחזיר אותו למוטב. בסוף התהליך שבאים לשלם לו שכר, הוא אומר, איזה מזל שנתתם לי עונש. אם לא הייתם נותנים לי עונש, הייתי בא לכאן ריק. לא היה מגיע לי כלום. זאת אומרת, העונש הוא לטובתו של האדם. תכף נגיע לזה בעוד כמה דקות. התורה ממשיכה. היום הזה השם אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. זאת אומרת, התכלית של האדם, קיבלת חוקים, קיבלת מצוות, אתה חייב למסור את נפשך ב-100%, לא ב-70-80%, זה לא מספיק. לשמור את כל המצוות, לא רק מה שנוח לך. רוב האנשים שמתחילים להתחזק, ומה שנקרא היום חוזרים בתשובה, לאיזה מצוות הם מיד נמשכים? מה שקל. מי שמיליונר, אז הוא זורק כמה מאות דולרים, כמה אלפי דולרים, צדקה. יש כל מיני מצוות שמוצאות חון בעיניו, הוא מיד מתחיל. כל דבר שקצת קשה, הוא דוחה לאחר כך. מה אומרת התורה? הכל, בלי יוצא מן הכלל, ולא רק שהכל, במסירות נפש עד קצה היכולת. לא חפיף. חפיף זה לא מספיק. ואז ממשיכה התורה, לשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו, לשמוע בקולו. ובתמורה, אם נעמוד בניסיון כמו שעכשיו תיארתי, מה התמורה? בואו נראה את השכר. והשם אמירך היום, להיות לו לעם סגולה. אם תלכו בחוקותיו ונשמור את כל מה שצריך, מה יהיה הפרס? תהפוך לעם מיוחד. יש מאות של עמים היום בעולם. אתה רוצה להיות מיוחד? זה לא מספיק שאמא שלך מירי המורה חל ואמא שלך יהודיה ונולדת יהודי. זה לא מספיק. יש תנאים ליישום היהדות. ואם אתה לא עומד בתנאים האלה, אתה מוציא את עצמך מהעם סגולה. מה זה סגולה? עם מסוגל, עם בעל יכולת. עוד מעט נראה איך הבורא עולם קורא לנו, זה האמת קצת גורם קצת בושה, כי מי שיודע בתוך ליבו שהוא לא בסדר, והוא קורא כאלה משפטים, מה בורא עולם אומר עליו, ואחר כך האדם הזה יודע בעצם על מי הוא מדבר, הוא מדבר עליי. אז זה מה שנותן לאדם בושה פנימית, שמתחיל לעורר אותו להתקרב לבורא עולם. בואו נראה. השם ימרך היום להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך, לשמור כל מצוותיו, כמו שאמרתי, כל, ולתתך עליון על כל הגויים. יש כאלה ישראלים שלא מוצא חן בעינם, שקוראים לעם ישראל העם הנבחר, או the chosen people. Discrimination הם צועקים, אפליה, גאווה. מי שם אותנו להיות טובים משאר העמים? התשובה, חברת מרצדס, עשו 10 מכוניות שונות. אחת מהן עולה 30,000 דולר, השנייה 50, השלישית 70, והרביעית 120. ולכל אחד יש דגם ודגם מפואר. אחד זה 300, אחד 400, אחד 500, אחד 600, אחד אני יודע מה, יש להם כל מיני צ'ופרים. תאר לך שאדם בא לחברת מרצדס ומוחה, שולח להם מכתב מחאה. מי שם אתכם לקבוע איזה מכונית עדיפה על השנייה? הרי יצחקו עליו. אנחנו היצרנים של המכונית, אתה תבוא להגיד לנו מה עדיף על מה? בא בורא עולם ואומר לעיני כל העמים, ולא לשכוח, גם הנוצרים
וגם המוסלמים מודים שקיבלנו תורה לעיני מיליונים בהר סיני, הם לא מערערים על זה. ובתורה מה כתוב? בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. הנה כמו שאנחנו רואים על המסך, לתתך עליון על כל הגויים, על כל העמים. אשר עשה לתעילה ולשם ולתפארת ולהיותך עם קדוש. מה פירוש המילה קדוש? מובדל, יוצא דופן, מיוחד. קדוש פירושו דבר מיוחד. עם קדוש באיזה תנאי? לא לטעות, בתנאי שאתה הולך על פי ההוראות. פירוש, אם אתה חי כמו גוי, אין לך שבת, הכל אצלך זה ימי חול, אוכל מה שבא לך, מתחתן עם מי שאתה רוצה, מדבר מה שאתה רוצה, אין לך דין וחשבון, הוצאת את עצמך מהפרס הענק הזה שנקרא עם סגולה ועם קדוש. מזעזע. ממה זה נובע? מבורות. מי יסכים להפסיד כזה דבר מבורא עולם? הרי אם היה בא לך רב קדוש, איזה סבא של סבא שלך ממרוקו, לא יודע, מעיראק, ובא אליך בחלום, ואומר לך, אתה הנכד שלי, ואתה יודע שהסבא שלך היה מישהו גדול מאוד שכל העולם זגד לו, ומבקש ממך טובה לשמור איזה מצווה, היית מתבייש להגיד לו לא. קל וחומר, בורא עולם בכבודו ובעצמו. מה ממשיכה התורה ואומרת? כי תשמע בכל השם אלוקיך לשמור מצוותיו וחוקותיו, הכתובה בספר התורה הזה, כי תשוב אל השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. תמיד הדגש הוא על הכל. לא מספיק רבע או חצי, צריך להשתדל לעשות הכל. ומה ההמשך? הרבה פעמים אנשים אומרים, רבי, אין בעיה, אני באמת רוצה להיות שומר מצוות, אבל קשה, קשה לי. אני אפסיד כסף, קשה לי לקום בבוקר, האוכל פי שתיים יותר יקר, הישיבות עולות יותר כסף. הוא נותן סדרה של תירוצים למה קשה לו. רק יש בעיה אחת, בורא עולם לא מקבל את התירוצים האלו. איך אני יודע? הנה, בואו נקרא את זה ביחד. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. איך אומרים באנגלית? It's no big deal. It's piece of cake. קל לביצוע. בואו נראה. לא בשמיים היא. לראות מי יעבור לנו את עבר הים ויקחנה לנו וישמיענה אותה ונעשינו. המצווה הזאת לא בשמיים, התורה, שצריך לטרוח ולהגיע לשם כדי להביא אותה. ולא מעבר לים היא. איך אומרים? It's no big deal. זה לא כל כך קשה כמו שאתה חושב. כל ההתחלות קשות, אבל אחר כך קל יותר. כל דבר. גם אם אתה עורך דין שמרוויח 100,000 דולר בשנה והציעו לך לעבור לחברה מתחרה ב-300,000 דולר לשנה. לעבור למשרד אחר, להחליף מזכירה, להחליף כיסא, להחליף רכבת, לא נוח. חודש ראשון אתה סובל. אתה לא רגיל לחניון, אתה לא מכיר, אתה טועה. אבל אחר כך שמתחילים להיכנס לסיסטם, הכל זורם. אתה מרוויח פי שלוש. ממשיכה התורה ואומרת, שימו לב לכל מילה פה. ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב. את המוות ואת הרע. ומה ההמשך? שימו לב למטה בשורה האחרונה, בשתי שורות האחרונות, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה, ובחרת בחיים. מה הפירוש בחרת? סימן שאתה יכול חס ושלום לבחור בשקר, לבחור במוות. האדם הוא היצור היחיד בכל העולם שיש לו בחירה לבחור בין טוב לרע. ההבדל בין אדם לבעלי חיים, שבעלי חיים חיים לפי אינסטינקטים. רואים אש, הם בורחים, רואים מים, הם קופצים, רואים אוכל, הם מתקיפים. אי אפשר לומר לנמר, עשה טובה, תתאפק 10 דקות לפני שאתה טורף את הזברה, עוד לא גמרנו לצלם. תתאפק רגע. הוא רעב, הוא מתקיף, אין עם מי לדבר. אדם שהוא רוצח, מענישים אותו. שהוא אונס, מענישים אותו. שהוא עושה דבר טוב, נותנים לו שכר, נותנים לו פרס, משבחים אותו. למה? למה יש בתי סוהר? למה יש בתי משפט בכל העולם? כי כל בני האדם מבינים שהאדם אחראי למעשיו. התורה כבר גילתה לנו את הסוד הזה. מותר האדם מן הבהמה עין. מה זה מותר? מלשון יתרון. אין לאדם שום יתרון על בעלי החיים.
הם רצים יותר מהר, הם חזקים יותר מהר, חלק מהם יש להם זיכרון יותר טוב מאיתנו, הם מתקשרים יותר רחוק, 40 מייל, 60 מייל, פרפרים, דבורים, יש להם תכונות, דג, ראית איזה מהר דג שוחה? ראית באיזה מהירות נחש אף? ראית מה זה ציפור? איזה מערכת מתוחכמת? זבוב הכי קטן הוא יותר מתוחכם ממטוס F-16. מטוס F-16 זה 50 מיליון דולר. זבוב הכי קטן, ויש כאלה מיליארדים ביצור, עוד המדענים לא הצליחו לברור רגל של יתוש עד היום. הם נותנים הרבה נאומים, אבולוציה, שמבולוציה, כל מיני תיאוריות. תכלס, כל יצור בעולם, אם תתבונן בו טוב, תתפעל מגודל הדבר. אומרת לך התורה, מותר האדם מן הבהמה עין. אין לך שום יתרון על בעלי החיים. מלבד מה? דבר אחד רק. מלבד הנשמה הטהורה, הישות הרוחנית, האנרגיה הרוחנית האלוקית שיש לך בתוך הגוף, זה הדבר היחיד שמבדיל אותך מבעלי החיים. נו, ואז מה? מה ההמשך? מלבד הנשמה הטהורה שהיא עתידה ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. נו, אז מה מיוחד בזה? עדיף היה להיות בעל חיים ולא לתת דין וחשבון, לא? לא נכון. אם תעשה את מה שציוו אותך, תרוויח אין סוף של עונג. אל תסתכל על השלילי ותוותר. בביזנס יש הרבה מכשולים, יש השקעות, יש הרבה עסקי אוויר. אנשים 10 שנים עובדים על איזה פטנט, לפעמים נכשלים בסוף. אז מנסים עוד פעם, ועוד פעם עד שמצליחים. כשזה מגיע למצוות, מוותרים מראש. למה? כי לא מאמינים. אם אני אשאל כאן את הציבור, מ-0 עד 100%, מה רמת האמונה שלהם בתורה? מניסיון, רובכם יגידו לי 99, חלק יגידו 100, חלק יגידו 80, כמעט ולא יהיו כאלה שיגידו 0. הרוב, יש להם איזו רמת אמונה מסוימת שהתורה היא מבורא עולם. רוב האנשים, יש להם רמת אמונה די גבוהה. אבל כשזה מגיע למעשים, רוב האנשים לא מקיימים כמעט כלום. כמעט כלום. יש כאן סתירה וצריכים להבין אותה. אם אני שם 100 כוסות מים, ובאחד מהם טפטפתי רעל קטלני, והרבבתי בין הכוסות, ואחרי 3 ימים שהיינו במדבר בחום אימים, בלי מים, כולנו כבר מסוחררים ועומדים להתעלף. הגענו לבקתה הזאת במדבר שיש שם 100 כוסות מים קרים. רק מה, באחד מהם יש רעל, לא יודעים. על פי חוקי הטבע לא נמות אם לא נשתה. יש לנו עוד 24 שעות לשרוד, וברור שנגיע לחוף מבטחים. עוד 10-12 שעות נגיע לעיר, ושם יש מים כמה שאתה רק רוצה, בחינם. רק מה, יש עוד 12 שעות של סבל, כאב ראש, חום, נורא והיום, אבל לא מתים. כמה אנשים ירימו את הכוס וישתו מים? אני מניסיון ששאלתי את השאלה הזאת הרבה פעמים, פעם אחת רק היה איזה יהודי אחד שהתחכם ואמר אני אשתה. בכל המקומות שהייתי עד היום, כולם הודו שהם לא ישתו מהכוס הזאת. בואו רגע נעשה חשבון מתמטי. כמה אחוזים יש סיכוי שיש בכוס שאתה מרים עכשיו רעל? אחוז אחד. האמת זה 0.5%. מי יודע למה 0.5%? זה מים. אולי אני משקר, אולי גם לא שמתי רעל. אולי זה לא רעל קטלני. גם ייתכן. בואו נאמר 1%. 1% כולם מסכימים. על 1% סיכוי שיש רעל בכוס, אף אחד לא שותה. כשאדם פותח את התורה ומתחיל לקרוא, דברים שכתובים על מחלל שבת, דברים שכותבים על עבודה זרה, על מי שאוכל לא כשר, על כל מיני דברים מסוימים, מה גודל החורבן ומה גודל ההפסד, ואדם עושה את הפעולות האלה לפעמים כל שעה בחייו, נורא והיום. איך ייתכן שאדם שיודע שהתורה אומרת, שחילול שבת זה עבירה חמורה מעין כמוה, מחלל שבת. איך ייתכן? נמצא שכנראה שהאדם הזה אין לו אפילו 1% אמונה שהתורה היא מבורא עולם. כי אם באמת בורא עולם היה בא ונותן לו את התורה, אם בורא עולם היה בא ונותן לו את התורה, פנים בפנים. כך איציק,
מתנה ממני אליך, פתח תקרא. והוא רואה שכתוב דברים נוראים על מחלל שבת, הוא היה מחלל שבת, איך ייתכן? בורא עולם מניח לך ביד ספר, ראית אור גדול בא, מניח לך ספר ביד. תעיז להרער על אות אחת מהתורה, ברור שלא. אני תמיד אומר, כל אלה שנלחמים ומורדים וצועקים נגד התורה, ברגע אחד היו יושבים בשקט, אם בדף האחרון של התורה היה כתוב, ועכשיו יהודי יקר, אחרי שקראת את כל התורה שנתתי לך, אני נותן לך אפשרות לפי בחירתך. אם בא לך לקיים, תקיים. אם לא, לא נורא, אני לא נפגע. אין עונש, אין no hard feelings, אין בעיה. אתה רוצה לקיים, אני אשמח מאוד. אתה לא רוצה לקיים, אין שום בעיה. לא היה אחד מבריאת העולם ועד היום שהיה מצייץ. למה אנשים כל כך מדברים נגד? כי זה מחייב, והמצפון מתחיל להפריע. כשאדם יודע אני חי בשקר, הוא סובל מבפנים. אז כדי למנוע ממנו את הסבל, הוא משכנע אותו בתת מודע, כל שקר לא יכול להיות. זה לא ייתכן. והוא כל הזמן עסוק בלרמות את עצמו. למה הדבר דומה? אדם נדלקה לו מנורה באוטו, צ'ק אנג'ן, תבדוק מנוע במהירות. המנורה מהבבת, צפצופים. זה מלחיץ אותו. יכול להיות שזה $10,000 נזק. מנוע הלך, זה נזק רציני. הוא רץ מהר למכונאי, שמע, אני בבעיה. המכונאי אומר לו, יש לי שני דרכים לטפל בבעיה. הדרך הארוכה והיקרה, הדרך הקצרה והזולה. איזה מהם אתה מעדיף? מה הוא אומר? בטח הקצרה והזולה. אומר, תבוא עוד 10 דקות, יהיה בסדר. הוא חוזר אחרי 10 דקות, תביא $5, לך, סע לשלום. שעתיים אחר כך המנוע עולה באש. מה עשה המכונאי הגאון? ניתק את החוט של המנורה, אין בעיה. זה אנחנו. אתם צוחקים עליו, אבל אנחנו בדיוק ככה. כולנו בלי יוצא מן הכלל. מי יותר, מי פחות, כמובן. אדם כל הזמן עסוק בלרמות עצמו. התורה כבר דיברה על אנשים כמונו. כי שמנו כזב מחסנו. מתחבים מאחרי השקר. כל הזמן תירוצים ודמיונות וחי בדמיונות. רוב היהודים שהכרתי עד היום הם בכלל בטוחים שיש להם שורה ראשונה ב-VIP בגן עדן. שורה ראשונה! אני יושב ליד רבי שמעון בר יוחאי, בין משה רבנו לרבי עקיבא, שמור לי כיסא. אני לא מעשן, לא גונב, לא משחק סנוקר, לא פגעתי באף אחד. מה אתה רוצה? אני בא לנאמן, בוגד רק פעם בשנה. מה אתה רוצה? מה? במה שקורה היום אני צדיק גדול. ממשיכה התורה ואומרת, אתה רוצה לזכות לחיים, יש רק דרך אחת להידבק בהשם. תראו, בתורה כתוב דבר מאוד מעניין בהרבה מקומות. אם תשמרו את מצוותיי, תחיו. למען תחיה. הרבה פעמים, עוד מעט תראו כמה פסוקים. תראו, קודם כל, אם אתה דבק בהשם, ככה כתוב, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ובמקום אחר כתוב, למען תחיה אתה וזרעך אחריך. זאת אומרת, יש משוואה ברורה בתורה, דבר מאוד מעניין. ולא שמים לזה לב. לפי הבנתו וידיעתו של בורא עולם, איך הוא מגדיר את המילה חיים? בדיוק הפוך ממה שאנחנו קוראים חיים. אם תשאל אדם ברחוב, איציק, מה זה חיים בעיניך? מה הוא יגיד? כדורגל, גרעינים, בריכה, מכונית יפה, אוכל טעים, לישון, לנוח, קצת עבודה, ביזנס, להתרחב, לפתוח עוד חנות, להתחתן, להביא ילדים, לנסוע לחופשה כל שבועיים. זה חיים. כל אחד מגדיר חיים בערך אותו דבר, לא? והנה אנחנו רואים שלאורך כל התנ"ך, לא רק בתורה, כל הזמן חוזר אותו מוטיב. אם תשמרו את מצוותיי, תחיו. מה זאת אומרת? הכלב לא שומר מצוות, הוא חי או לא? חי. יש כלבים זכו לירושה של $20 מיליון, מסאג'יסט צמוד יש להם. מה רע לו? חי באיזה וילה באנגל ווד, מסתובב, יש לו איזה משרת, לוקח אותו לטיול 3 פעמים ביום. הרבה היו מעדיפים להתחלף איתו. ציפור לא חיה, נמר לא חי. הם לא שומרים מצוות, גויים. לא שומרים מצוות, גויים. חיים או לא חיים? יותר בריאים מהרבה מאיתנו.
חילונים שלא שומרים מצוות, לא חיים? חיים, נוסעים במכונית, עושים כסף, נוסעים לחוץ לארץ, אוכלים טוב, יושנים, מה הולך פה? שבים כל היום, רואים טלוויזיה, אז כולם חיים, אבל לפי התורה רק מי ששומר מצוות נקרא חי. אז מה הולך פה? יש כאן סתירה, שום סתירה, בורות. מעולם לא למדנו מה זה חיים. חיים שבורא עולם מדבר זה חיי נצח, לא חיים של הגוף 20, 30, 70 שנה. ברור הרי שאם כלב חי וגוי חי, ואפילו אלה שלא שומרים מצוות חיים, הם חיים גם בלי לשמור מצוות, ובתורה כתוב לך שאם תשמע בקולי תחיה, אז על איזה חיים מדובר? בורא עולם, מה, הוא שכח מה הולך פה? הוא לא רואה את המציאות? שיש אנשים שלא שומרים והם גם כן חיים? אלא בעיניו חיים זה דבר אחר לגמרי. לא מה שאתה חושב, כלל משהו אחר. ואם יש לכם ספק, תכף תראו את התשובה לזה. בואו נראה. קודם כל, אתה הורית על הדעת. עיניך ראו בהר סיני שאין עוד מלבד הקדוש ברוך הוא האחד והיחיד. וידעת היום, והשבותי לבביך. התורה אומרת, לדעת אפשר היום. אתה בא לסמינר אחד, שעה, שעתיים עם הרב פנגר, או עם כל המרצים האחרים שיש ברוך השם הרבה בדורנו, אתה לא צריך יותר הוכחות, אתה רואה, הוכיחו לך שהתורה היא אלוקית. לדעת שבורא עולם נתן תורה זה היום. מה ההמשך של הפסוק? והשבותה אל לבביך, תשיב את זה אל הלב. למה התורה לא אמרה, וידעת היום ושמת בלבבך? היה צריך להיות, קודם כל תלמד שיש בורא, שנתן תורה, ותכניס את זה בלב, זהו. מה זה והשבותה? בפסוק הזה יש רמז על יצר הרע שלא מרפא רגע אחד בכל חיי האדם. זה כל הזמן יוצא. זה לא מספיק שבאת היום לשיעור וראית שהכל אמת. יום יומיים אתה לא לומד, חזר לך כל התאווה וכל היצר הלכת נגד. אף על פי שבשכל אתה יודע, בלב זה כל הזמן יוצא. ממשיכה התורה ואומרת, כשאתה שומר מצוות, אתה לא עושה את זה בשבילי. אני הייתי מושלם לפני בריאת העולם, ואני גם אהיה מושלם אחרי בריאת העולם, אחרי סוף העולם. אני לא צריך ממך כלום. אם תשמור מצוות, אם לא תשמור מצוות, אני אותו אנרגיה מושלמת שנקרא בורא עולם. אז מה אנחנו כל כך, הרבה פעמים אנשים אומרים, לא רוצה לשמור. ההפסד הוא של מי שאדם לא שומר מצוות? בואו נראה. ושמרת את חוקיו, ואת מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, אשר ייטב לך ולבניך. אתה לא עושה לי טובה. אני נתתי לך כרטיס לחיי נצח. אין סוף של עונג רוחני לנשמה. אומרת התורה שבעל פה, אם תיקח את עול מענוגות העולם הזה, תחבר הכל ביחד, לא ישבו לשעה אחת של שכר של יהודי צדיק בעולם הבא. יפה שעה של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. כל חיי העולם הזה, מתחילתו ועד סופו, כל האנשים ביחד, נשים, ספורט, כסף, טיולים, אוכל, בידור, לא יודע מה, תחשוב מה שאתה רוצה, של כל האנשים, של כל החיים, של כולם ביחד. כמה עונג, כמה עונג. לא ישווה לשעה אחת של בורא עולם. תודה. ברוך אתה, אדוני, במלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זאת אומרת, ההפסד הוא עצום. ההפסד הוא עצום. הבורות זה האויב הכי גדול של האדם בכל תחום בחיים, לא רק בתורה. אבל התורה שזה מרכז החיים, ברור, קל וחומר. אדם לא יודע מחשבים. אני זוכר ביום הראשון שקיבלתי מחשב, לא ידעתי מה זה אימיילים. אז התחלתי לשחק, רציתי לשלוח אימיילים לכמה אנשים. אז התחלתי לשלוח, מתקתק, 5 דקות מתקתק, אתם יודעים, בהתחלה לוקח הרבה זמן לתקתק. 5 דקות תקתקתי, לחצתי סנד. עכשיו אני רוצה לשלוח אותו דבר, עוד פעם 5 דקות מתקתק, לוחץ סנד. ככה כמה ימים או כמה שבועות, עד שנכנס איזה ידיד שלי אחד, מסתכל מה אני עושה, הוא אומר, למה, מה אתה עושה? אני אומר לו, שולח אימיילים. הוא אומר, מה איתך אתה? מה, שעות אתה מבזבז כל שבוע על זה? טק, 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 300 אימיילים בשנייה. בורות עולה כסף. רואה חשבון שלא למד את החוקים החדשים של מס הכנסה.
יכול לגרום לקליינט שלו נזקים של מיליונים, אם זו חברה גדולה. פרט אחד קטן, מילה אחת בשאלון, באפליקיישן ל-IRS, 20 מיליון דולר הפסד. בורות. אדם שלא יודע מה זה תורה, 70 שנה חי בטעות כל החיים שלו. מגיע לעולם הבא. מה זה עולם הבא? שנה משפט בשמיים, מהרגע שהנשמה יוצאת. למה אומרים שנה קדיש על הנפטרים? כל דבר יש לו סיבה, זה לא סתם המצאות, מנהגים שמצצו מהאצבע. זה לא הולך ככה, כל דבר יש לו סיבה, צריכים לחקור בשורש הדבר. אלא מה? הנשמה יוצאת ומעבירים איתך את כל החיים שלך 70 שנה, כל פרט, כל מילה, כל ציוץ, כל הירור, כל גירות בראש. את הכל יביא השם במשפט. ואומרת לך התורה, תדע לך, הכאב הכי נורא של הנשמה מהרגע שהיא נשלפת מהגוף, גם בגוף, אבל קל וחומר אחר כך שהיא מגיעה לעולם האמת, זה הבושה. הבושה הורגת את האדם שמרים לו 70 שנה, נתתי לך חמצן, אכלתי אותך, סידרתי לך, חיתנתי אותך, הבאתי לך ילדים, הצלתי אותך ממחלות, מתאונות, מבעיות. ומה עשית בדבר שנתתי לך? לקחת בלי להגיד תודה והשתמשת בזה נגדי 70 שנה בלי הפסקה. נתתי לך פה, כל היום מבזה אותי. אוף, עוד פעם שבת, עוד פעם הדתיים, עוד פעם כשר, עוד פעם פנאטים, נמאס, לא יכול לסבול את זה. 70 שנה אני מאכיל אותך, נותן לך כוח לדבר, אתה מדבר נגדי בלי הפסקה. נתתי לך אצבעות, כל היום מתקתק באינטרנט דברים נגד התורה. ושלא לדבר על דברים אחרים שהוא עושה, כן? בקיצור, אדם פתאום מקבל שוק חיים. שוק חיים. יש דברים שאדם לעולם לא יסכים לעשות. למשל, פעם שמעתי מזה דרשן גדול שהוא כבר בעולם הבא, דבר מזעזע. אני אומר לכם, הידיים שלי קפאו על ההגה. זה היה 2 בלילה בדרך למונסי, חשוך. גם ככה מפחיד, כזה איי-ווי ענק. פתאום אני שומע כזה דבר, הרגשתי שאתם יודעים, כאילו הלב ירד. מה הוא אומר? דבר פשוט שאנשים לא חושבים עליו. לפעמים אדם בא לעשות עבירה, רץ לידו גוי. לא מכיר אותו, איזה גוי רץ, מתאמן ברחוב. אומר לו, how you doing? היהודי הזה שעמד עכשיו לעשות עבירה, ראה שהגוי הסתכל בו פנים בפנים לשבריר השנייה, הלב שלו לא נותן לו לעשות את העבירה. מה הוא אומר? עכשיו ישמעו עוד מעט בחדשות שעשיתי ככה, יהיה איזה גוי שיודע שזה אני. מהבושה, מהגוי הזה שבכלל לא יודע מי הוא, והוא כנראה לא יראה אותו לעולם, הוא עוצר. למחרת הוא בא לעשות את העבירה, בא ילד בן 2, מתבונן בו ככה, בוהה בו, אומר לו, ילד, לך לאמא, ילד. הילד לא רוצה ללכת, עומד דווקא שם. לך, דוחף אותו, הילד חוזר. אומר לחברה שלו, טוב, תשמעי, זה לא מתאים עכשיו האווירה, תראי, הילד הזה ככה כמו קוץ בגרון. אומר, נבוא יום אחר. בא אחרי שבוע, הוא רואה ככה איזה כלב מכוער עומד מתבונן בו. נסה לדחוף את הכלב, הכלב ככה בלחץ. הוא נסה, זורק לו עצם, זורק לו שום דבר. אומר לחברה שלו, טוב, תשמעי, אני לא מסוגל לעשות את העבירה, תראה הכלב הנודני כזה ככה עם הפרצוף שלו. טוב, נגמר, שכח מזה. מגיע לשמיים, עברו 70 שנה מאז המעשה. מרים לו עכשיו סרט. פתאום הוא רואה איך הוא בא לעשות עבירה, נכנס למלון, פותח את החדר, שכחו שם איזה כלב מתחת למיטה. והוא רואה עכשיו איך הוא מתחרט, והוא יוצא חזרה, לוקח חזרה את הכסף שלו והולך. ואז הקדוש ברוך הוא ייתן לו כזו שעגה, אוי אוי אוי, מה יגיד לו? מכלב התביישת ועלה את המצפצף 70 שנה? 70 שנה, מה לא ראית שכתוב בתורה, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים? לא האמנת שהתורה היא אמת? 5% סיכוי היה? בטח שהיה. 5% כולם מודים. על אחוז רעל בכוס לא שתית. 5% סיכוי שמה שכתוב בתורה אמת, והעזת לעשות, איך ייתכן? פתאום האדם, איך אומרים? ייפול לו הסימון, רק הבעיה שזה יהיה מאוחר מדי.
ששם כבר אי אפשר לתקן. כל עוד האדם חי בגוף, הנשמה היא בתוך גוף, יש ניסיון, יש שכר ועונש, יש בחירה חופשית, אפשר לתקן. נשלפה הנשמה מהגוף, חצי שנייה אחר כך, כבר האדם מבין מה קרה. הוא כבר רואה מה קורה ליד הגופה שלו, באים, צועקים, בוכים, כבר מתחילים בלוויה, קדיש, הילדים צורחים, ליד הקבר, הוא כבר מבין, הוא רואה הנשמה שלו מתחילה להתרומם. הוא כבר מבין, אוי, איפה נפלתי, כבר אי אפשר לתקן. רק בתוך הגוף אפשר לתקן. אדם שלא לומד, הוא לא מרגיש שום בעיה. המנורה מנותקת. אומרת התורה ככה. כשאתה שומר מצוות, זה לטובתך, אני לא צריך ממך כלום. למען יטב לך ולבניך, לא רק אתה קוצר את הפירות. גם הילדים שלך יקצרו את הפירות. זה מה שנקרא זכות אבות. ואתה ישראל, שמע אל החוקים ואל המשפטים, אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות למען תחיו. הנה, למען תחיו. זאת אומרת, אם אתה לא לומד את החוקים ואת המשפטים ומבצע אותם, אתה לא חי. זה שאתה מאשן ונוסע ושומע ומדבר בטלפון, זה מה שאתה חושב שזה חיים. אם הייתי מעוניין שזה יהיה החיים, הייתי עושה אותך שימפנזה. מה אני צריך לעשות אותך יהודי, נשמה קדושה? הייתי עושה אותך קוף בג'ונגל. מה חסר לקוף? לא צריך לעבוד 30 שנה בשביל לקנות בית. הוא רוצה להתחתן, 3 דקות, יש לו בת זוג. לא צריך לקחת אותה לבר, לקנות לה דרינקים, לעשות הצגות, קבעת, תחפושות, מחליף בגדים, הולך למספרה, הולך לסחור אוטו, כל הבלוף שלו, עד שמגלים בסוף את הבלוף שלו, אין את זה לקופים. הוא מזיז את הזנב, היא מזיזה את הזנב, בעל ואישה אחרי 3 דקות. נגמר הסיפור. מחלות, חיסונים, שעתיים בטראפיק, הלוך וחזור כל יום לעבודה, בשביל להביא לחם, רוצה לבשל לעצמו ארוחת צהריים. כמה תורך. קודם כל לעבוד כמה שעות שיהיה לו לקנות בסופרמרקט. אחרי שקנה, שעתיים להכין ארוחה. בסוף, 3 דקות אכל, 2 בשירותים, זה החיים שלו. בטח שעדיף להיות קוף. מה יש לו? אגם, מה חסר לו? תנו לי סיבה אחת למה עדיף להיות בן אדם ולא בעל חיים, מבטיח לכם לא תמצאו. כל מה שיש לך יש להם בקלי קלות. מה, ילדים? אם אתה חושב שתחליט החיים להביא ילדים, היית נהיה סוס, מה אתה צריך להיות בן אדם? ליהנות מיחסים? היית נהיה שימפנזה. ליהנות מספורט? מה, אתה רוצה להיות שחיין? היו עושים אותך קריש. כל מה שתגיד, אני מוצא לך תשובה. אלא התשובה היא, כי מנסה השם אתכם. התשמור מצוותיו, אם לא. זה הכל. איך אמר שלמה המלך? אבל אבלים, הכל אבל. סוף דבר, הכל נשמע. מה זה סוף דבר? סוף החיים שלך, הכל יישמע. הכל יישמע, באקו גדול. את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. לא אמר זה ועוד כמה דברים זה כל האדם, רק זה. אם יש לך את זה, יש לך הכל. אומרים חז"ל דבר מזעזע, אבל לא הרבה מבינים מה כתוב שם. מה כתוב? דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? קודם כל, כדי להבין את המשפט הזה, צריכים להבין איך המוח של האדם בנוי. המוח של האדם יש לו 3 מחלקות. הצד הימין חוכמה, הצד של שמאל בינה, והצד שמעל במרכז זה נקרא דעת. מה ההבדל ביניהם? חוכמה, מספרים לך משהו, אתה מבין את הפרטים, הבנת, עשה ישר, פני ימינה, רחוב שני, שמאלה, תעבור את הרמזור, תכנה בצד ימין, הבנת את ההוראות, זה נקרא חוכמה. זה כמעט כל אדם יש לו. בינה זה היכולת להוציא דבר מתוך דבר. זה כבר חקירה. 2 כפול x שווה 6. לא אמרו לך כמה זה x. אתה חוקר, אתה מבין ש-x זה 3. אמרו לך ברדיו שבזירת הרצח מצאו בוץ על השטיח. מה אתה מבין? שבאותו יום בטקסס היה גשם. לא אמרו את זה בחדשות. שמעת שיש בוץ על השטיח, הבנת שהיה גשום. זה נקרא בינה. זה מפתחים עם השנים. תרגולים, כמו עבודת שרירים, זה שריר של המוח, זה נקרא בינה. מה זה דעת? היכולת להשתמש בחוכמה ובבינה
לשעבד את היצרים שלך, להיות אדון על היצר שלך, איך כתוב, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, ולהיות צדיק, לבחור באמת, זה נקרא דעת. אומרים לך, חז"ל, אם השגת מדרגה של דעת, שאתה לא משועבד לחומר, אלא אתה אדון על היצר שלך, ואתה שולט בכל התאוות שלך, אתה הבוס, לא חסר לך כלום בעולם, אתה מלך. אבל אם אין לך דעת, אין לך כלום. מה זאת אומרת אין לי כלום? יש לי בניינים, חצי מנהטן שלי, יש לי 5,000 פועלים, יש לי אישה, יש לי 4 ילדים, יש לי מכוניות, יש לי ויש לי ויש לי. מה זאת אומרת? אני כל יום בטלוויזיה, אין לך כלום. זה הכל אשליה זמנית. בסוף תראה שאין לך כלום. המשיכה התורה ואומרת, אחרי שאתם תשמרו מצוות, יבואו אומות העולם ויתפעלו ממכם. מה יגידו הגויים? אשר ישמעון את כל החוקים האלה ואמרו, רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. אתם יודעים שהגויים קוראים לנו עם הספר. למה קוראים לנו עם הספר? לא בגלל ביאליק או עמוס עוז. בגלל התורה. מי המציא לנו את השם עם הספר? מי המציא את השם הזה? מוחמד. מוחמד, הוא המציא את הביטוי הזה לנו, קרא לנו עם הספר. זה השם שלנו. הגויים, הנוצרים, המוסלמים, כולם מודים שאנחנו הבאנו אמת לעולם. אין עוררין עלינו, עליהם יש הרבה ויכוחים, על שלנו אין. כולם יודעים, קיבלנו תורה מבורא עולם. ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה אני מבקש ממך, אדון איציק היקר, אדון מוישי היקר, מה אני מבקש ממך? כי אם ליראה את השם, יש הרבה ישראלים או יהודים למיניהם, שברגע שמתחילים להראות להם את מידת הדין בתורה, הם בורחים. אוף, מפחיד, לא יכול לשמוע את זה. מלחיץ, תזהר לו ללכת. הפחדות, טרור. רק הם שוכחים דבר אחד. שבורא עולם נתן את התורה, יש קטעים ביהדות שהוא לא הכניס בתוך התורה שבכתב. למשל, תורת הקבלה, תורת הסוד. למשל, לפי הסוד שביהדות, למשל, יש תיאור שלם מה קורה בגיהנום, מאלף עטף. מי שקורא את זה פעם אחת, הוא רץ לישיבה ל-70 שנה בלי לצאת. אבל זה לא בתוך התורה, למה בורא עולם ידע שזה יותר מדי בשביל רוב הציבור, הם לא יעמדו בזה. הם יראו את זה, הם לא יקיימו בגלל שהם עומדים בניסיון, בגלל שיש להם אקדח בראש. זה לא המטרה. אבל להתעלם לגמרי ממידת הדין, זאת אומרת, אין בכלל עונשים, תיזהר לא להזכיר את המילה עונש, זה טעות חמורה מעין כמוה. בתורה כתוב לאהבה וליראה את השם הנורא הנכבד. לאהבה, זה חשוב מאוד לאהוב את השם, זה בא לפני, חייבת לבוא עירה. אם אין לך עירה מהבוס, אתה מזלזל בו באופן טבעי. רק ששומר ממך דיסטנס ויש לך עירה, אתה מסוגל לבצע את מה שהוא מטיל עליך. אם הבוס שלך נהיה חבר שלך ויושב מנגב איתך חומוס כל שעתיים, שהוא ייתן לך איזו משימה חשובה, זה קל בעיניך. זה טבע האדם. מי יודע יותר טוב מה בורא, מה הפסיכולוגיה של האדם? יש מישהו שיודע יותר טוב ממנו איך הפסיכולוגיה שלנו עובדת? מה הוא אמר? תעשה טוב, תקבל טוב. לא, תענש, זה כואב. אנשים לא רוצים לשמוע. כי שמנו כזב מחסנו. אבל האדם החכם, הפוך, הוא לא רץ למקומות שישפכו אותו או להרצאות שיגידו לו כמה הוא בסדר. בגלל שפעם בשנה הוא עושה נטילת ידיים. או שבא אצל אשר בן טוב לעשות סעודת שישי פעם בשבוע. אדם חכם הוא לא מחפש שבחים. אדם חכם בא לרופא, דוקטור, תגיד לי במה אני חולה. אתה בטוח שאתה רוצה שאני אראה לך בדיוק מה מצבך? כן. הרמח"ל אומר, יש שני סוגי אנשים, שניהם בחושך. אז למה זה נקרא שני סוגי אנשים? כי אחד כבר גילה שהוא בחושך. זה כבר מבדיל אותו מהקטגוריה השנייה. למה? מי שלא גילה שהוא בחושך, אין לו סיכוי לעולם לצאת מהחושך. כל החיים שלו ימשיך להיות טעות אחת גדולה.
מי שגילה שהוא חולה מבחינה נפשית, מבחינה רוחנית, מבחינה פיזית, כל אדם ותחלואיו, יש לו סיכוי, לא בטוח, אבל יש לו סיכוי סביר להתרפא. אבל מי שלא יודע שהוא חולה, הוא נוסע במכונית, מעשן סיגר, הולך לשחק גולף, רוקד, צוחק, עד שהמכה מכה על פניו. ואז כבר מאוחר, אפסו תקוותיו. אומרת התורה, למען ענותך, אנשים שואלים, תראה, קשה, החיים קשים. כמה צרות, כמה בעיות, אפלות, בעיות עם ילדים, חינוך ילדים, גירושים, כמה צרות, פרנסה, כמה קשה להביא את הפרנסה. התורה ענתה על השאלות האלה, הנה, על המסך. למען ענותך, אני חונק אותך, אני מכה אותך, למה? מה זה כל העינוי הזה? למה? סדיסטיות? אני יושב וצוחק למעלה, נהנה, איזה יופי, בניי סובלים? חס וחלילה. מה אומרת התורה? תקרא, מה אתה צריך הסברים? מול עיניך. למען ענותך, לנסותך. בשביל מה כל העינויים? בשביל מה כל הצרות? בשביל מה הפיתורים והבעיות ואתה לא מוצא עבודה ואתה לא מוצא שידוך? או שאין לך ילדים ואתה רץ לטיפולים, כל אחד והצרות שלו. בשביל מה כל זה? לנסותך. ניסיון. מה זה הניסיון? לדעת את אשר בלבבך. אתה בועט בי? אתה כועס עליי? אתה מורד בי? או בדיוק הפוך. זו האמת, אני איתך באש ובמים. אני חייל נאמן. לנסותך לדעת את אשר בלבבך. תשמור מצוותיי אם לא. יש כאלה אומרים, רבי, אני דתי בלב. סבא שלי היה רב. סבא שלך, כבודו במקום המונח. דתי בלב זה המצאה טיפשית. אין לזה מקום בתורה. אין כזה דבר דתי בלב. דתי במעשים יש. דתי בלב זה בלוף אחד גדול. כל מי שחושב שהוא אוהב את השם ומנשק את המזוזה שלוש פעמים ויום והכל יהיה בסדר, הוא חי בדמיונות. הגיע הזמן להתעורר. ממשיכה התורה ואומרת, חביבי, אתה לא חי בזכות שאתה אוכל סטייקים ובורקס, כמו שאתה חושב, לא. כל החיים שלך זה בזכות התורה שלי, בזכות לימוד התורה. איפה זה כתוב? וידעת כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם. האדם לא חי רק בזכות זה שהוא אוכל. כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. מה שיצא מפה השם בהר סיני, אלה החיים, חיים רוחניים. ממשיכה התורה ואומרת, וידעת עם לבבך, תדע, תדע טוב, כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסרך. שומעים? כמו שאדם מייסר את הבן שלו, אתה לא יוצא היום מהבית, אין כסף היום, אין אופניים, אתה לא בא לכאן ולכאן ולכאן, כן, כל הילדים הם רק מבקשים כל הזמן. מתי הילד מבין שהחיים זה לא פיקניק? שלוקחים ממנו את האופניים. לא שנותנים לו בלי הפסקה, שנותנים לו, מתרגל לקבל הכל כמובן מאליו. זאת אומרת, אדם שאוהב את מו גם לפעמים מכה בו, ולפעמים מעניש אותו ומכניס אותו לחדר, והילד בוכה וצועק, והאבא סובל בעצמו, הרי האבא גם כן סובל. כשהילד בחדר צורח, מי סובל? האבא, האמא, כולם סובלים. למה האבא נלחם בעצמו כדי להשאיר אותו בחדר? כי זה לטובתו. זה לטובתו. ברגע הנתון הזה זה לטובתו, רק הוא לא מבין את זה. אומרת לך התורה, כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוקיך מייסרך. כל האיסורים זה אך ורק ממה? בגלל שאני אוהב אותך כי אתה בן שלי, בנים אתם להשם אלוקיכם. ישמר לך, יש עזרה חמורה, וכולנו נפלנו באותו פח, כולנו מבלי יוצא מן הכלל, מי יותר מי פחות. עזרה חמורה, תסתכלו בסוף הדף. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. מה קרה לנו? שכחנו. הכל אצלנו טבע, תעבוד יותר, יהיה לך יותר כסף. תגנוב, יהיה לך יותר כסף. תשקר, תנצל מעונשים. תעשה עבירות, יהיה לך כיף. נכון? ככה אנשים חושבים. אין דין ואין דיין. מה אומרים כולם?
מה? תסתכל את הרבנים, תראה מעיל ארוך, זקן, כובע, בחום, מתפלל, נותן צדקה, לומד תורה, חי באיזה דירה קטנה בבני ברק בלי מסגן, אופניים בקושי יש לו, תראה אותי, נוסע בשבת, אוכל חזיר, מעשן, רוצח, גונב, אונס, מבריח סמים, ראש העולם התחתון, שומרי ראש יש לי בווילה, מה עדיף? מה עדיף? להיות המסכן הזה בחדר, או להיות ראש המאפיה, שכל רגע בטלוויזיה באים מתחנחנים אליך, אדוני, אולי תגיד כמה מילים למצלמה. אומרת התורה שהשכר והעונש הוא לא מיידי. מה כתוב? להטיבך באחריתך. מה זה אחרית? סוף. אחרית דבר זה בסוף. והנה ראינו שכל הצדיקים בהיסטוריה, חלק מהם נפטרו ממחלות, מבעיות, חלקם מתאונות. איפה הם קיבלו את השכר? התורה אומרת בסוף, שלא יהיה טעות. הסוף זה אחרי שהנשמה תצא מהגוף, זה נקרא סוף באחרית. כל הצדיקים, כל הרשעים, יום אחד שובקים חיים והולכים לעולם הבא. השאלה לאן? זה השאלה העיקרית. יש כאלה שבכלל לא צריכים לפקוד שהם הלכו. צריכים לקנות בהם. ויש כאלה שצריכים לפקוד עליהם 1,000 שנה. זה לא יספיק. תלוי מה הם עשו. תלוי מה עשית. מי שתארח בערב שבת, יאכל בשבת. שלא יעלה דעתכם שהחכמים באו ללמד אותנו דבר שילד מפגר בן 2 יודע. שאם בישלת ביום שישי, יהיה לך מה לאכול מחר. אלא מה הכוונה? מי שתרח בעולם הזה, יהיה לו בעולם, מה זה ערב שבת? זה לפני שבת. מה זה שבת? יום רוחני, עולם הבא. יאכל בשבת, יהיה לו צדה לדרך, זה השם של ההרצאה הזאת. עכשיו תשאלו, למה הרשעים לא נענשים מיד? הרי כתוב בתורה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. אני מניע את המרצדס שלי באושן פארקווי בשבת, בדרך אל הים, לא קורה לי כלום. למה? למה אדם לא נענש מיד? הרי כתוב בתורה, מחלל שבת, מות יומת. 12 פעמים זה כתוב, יותר מכל דבר אחר. יש רק דבר אחד שמוזכר בתורה יותר, זה ואהבת את הגר. לא לגנוב את הגרים, לא להונות אותם, לתת להם יחס מיוחד לאלה שהתגיירו גיור אמת. אבל אותי בני וביניכם, אומרים את זה בקידוש ולא מרגישים. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ברית נצחית, ברית של נצח. בין מי למי? ביני ובין בני ישראל, אות אי לעולם. סימן לנצח. אתה רוצה להיות שייך לעם שלי? זה התנאי הראשון, בלי זה אין כלום. אות אי ביני וביניכם, ברית עולם. שואלים, אדם שמניע את המכונית בשבת, מה הולך פה? הם לא רואים שאף אחד מת, הרי כתוב מות יומת. מה ההמשך? ונחרטה הנפש ההיא מישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, אני קורא את הנשמה הזאת מעמי. פחד מוות, מי שמבין מה כתוב. אם ככה, התשובה היא פשוטה מאוד. אם כל אדם שהיה מדליק סיגריה בשבת ומניע את המכונית, הדין היה מבוצע בו על המקום, מיידית. היהודי הראשון בעולם שחילל שבת, הדליק אש או שעשה משהו בשבת, היה מתפוצץ. היהודי השני היה חושב שזה תקלה. אז הוא גם כן היה מדליק סיגריה, גם הוא היה מתפוצץ. אחרי ששניים התפוצצו, יש מישהו בהיסטוריה שהיה מעיז להדליק סיגריה בשבת? רק הייתה מכנסת שבת, כולם היו עומדים דום. משה, למה אתה לא זז? שבת. לא לדבר, בטעות שלא נתפוצץ. זה לא שכר, לא מגיע לך שכר, אתה מפחד למות. גם ערפאת היה עומד ככה כל השבת. אם כל אדם שהיה נותן צדקה על המקום, הרוויח כפול. נתן 100 דולר, הרוויח 200. נתן 200, הרוויח 400. הנאצים היו עומדים ליד הישיבות, זורקים כסף כל היום לקופה. איזה יופי, מכפילים את הכסף כל 10 דקות. אם השכר ועונש היה מיידי, הייתה מתבטלת הבחירה לגמרי על המקום. אין בחירה בכלל, אתה רובוט. אתה רובוט, עכשיו שהתורה אומרת לך כך וכך יהיה, זה עניין של אמונה, זה בחירה. וזה מה שכתוב, איש בער לא ידע. מה זה בער? מה שנקרא בימינו סתום. איש בער לא ידע.
וכסיל, מה זה כסיל? סתום בריבוע. וכסיל לא יבין את זאת. בפרוח רשעים, מה זה רשעים? לא אנשים רעים, כמו שחושבים. אנשים שלא שומעים לחוקי התורה. יכול להיות שהם טובי לב, מהנדס, פרופסור באוניברסיטה, ראש ממשלת ישראל. אבל לא שומר את חוקי היצרן, הוא מוגדר כרשע. ומי ששומע לחוקים מוגדר כצדיק. אין קשר טוב ורע. טוב ורע זה דבר אחד, צדיק ורשע זה דבר אחר. רשע יכול להיות כל אחד מאיתנו אם עושים עבירות בכוונה. יכול להיות שיש לנו לב נפלא. איש בער לא ידע וכסיל לא יבין את זאת. מה? בפרוח רשעים כמו עשב. אתה הולך ברחוב, מיליונים בלי כיפה, בלי ציצית, ערומים, ערומות, מדברים, צועקים, כללים, כדורגל, שבת, כולם בחוף הים. מה הולך פה? בפרוח רשעים כמו עשב. עשב, אתם יודעים, עשב, אתה בא שם הורג עשבים, 3-4 ימים גדל לך מיליונים של עשבים. אתה לא יכול לגמור עם זה, אף פעם זה לא מפסיק. זה מתפשט כמו סרטן. יומיים, שלוש, אתה מפקיר את זה, אתה בא כל הגינה שלך, כל הדשא עשבים. בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, אלה שעושים רע נגד השם, צצים בתקשורת בכל פינה. למה? להישמדם עדי עד. להשמיד אותם לנצח נצחים. משתלם? 20 שנה של כבוד ותפארת ולאבד את חיי הנצח? מי הוא זה שיסכים לכזה דבר? אמרתי לכם, למנוע את הבושה, אדם מוכן למות ולא לסבול דקה. ראיתם פעם קרב אגרוף? שני מתאגרפים מכים אחד בשני 40 דקות. בסוף המתאגרף מספר אחד נפל. תמיד בפעם הבאה שאתם רואים קרב אגרוף, בתקווה שכבר לא תראו יותר, אבל בפעם הבאה שתראו קרב אגרוף, תזכרו דבר אחד שאמרתי הערב. שהמתאגרף נופל על הרצפה, מה הדבר הראשון שמעניין אותו? יש לו זעזוע מוח, אולי זזה לו איזה חוליה, מי יודע? הוא בכלל לא יכול לפתוח את העיניים. כוכבים הוא רואה. הקהל צורח. היסטריה, נורא. הדבר הראשון שמעניין אותו זה לקום ולעשות ככה לקהל. לא הובסתי. תישן בשקט, טיפש. אתה עומד למות, כל תזוזה תגרום לך נחות. מה אתה קם? אל תזוז, סכנה. עזוב אותי עכשיו נחות. תן קודם כל למנוע את הדקה הזאת של הבושה. לא הובסתי. ככה בקרקס שהם נופלים. פעם הלכתי לגני התערוכה, הם נוסעים באופנוע מסביב, 180 מעלות. אחד מהם החליק. קיר המוות, חטף כזה זפתה בקסדה שלו, כולם היו בטוחים שהוא מת. פתאום הוא קם, עושה ככה לכולם ומחו לו כפיים. בשביל הדקה הזאת שהוא מנע את הבושה הוא מוכן למות. שאלתי פעם בחור בישיבה, תגיד, בפעם הבאה שאתה יוצא לשידוך, אם אני אביא מכונה לישיבה, שאתה מכניס את הראש והמכונה מחזיקה לך את הראש, אתה מקבל אגרוף ונופל לך $100 ואתה יכול לצאת לשידוך. או שאתה הולך לרב, מבקש ממנו נדבה, שייתן לך $100 ללכת לשידוך. איזה מהם תבחר? אומר, מה השאלה בכלל? תן לי 10 אגרופים, והעיקר שלא יהיה בושה. בעולם הבא, עיקר העונס זה הבושה. לפני שנסיים, דבר אחרון, הרבה אנשים חושבים שמי שלא עובד לא יהיה לו פרנסה. אם אני אהיה צדיק, אם אני אסגור את הביזנס בשבת, אם אני אפסיק לקחת ריבית מיהודים, אם אני אפסיק לעשות את כל הטריקים שלי, אני לא יהיה לי מה לאכול, רבי. אולי בחודש, חודשיים הראשונים, באמת יצטרך לעמוד בניסיון. וגם ייתכן שבאמת הביזנס הספציפי הזה יפשוט רגל, כי כולו מבוסס על שקר. אבל בלונג רן, בתקופה, אין אדם לעולם, לעולם ולעולמי עולמים, שיפסיד סנט אחד על ידי זה שעשה את רצונו של בורא עולם, שהוא המספק היחיד של הפרנסה. ואם היה לכם ספק, התשובה היא רק לפניכם פה על המסך. לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית. בתים מלאים כל טוב, הבתים שלך מפוצצים באושר, אשר לא מילאת. זה לא אתה, שלא תחיה בדמיונות. בורות חצובים אשר לא חצבת, כרמים וזיתים אשר לא נתת, ואכלת וסבעת, תאכל, תהנה,
תקייף, אין בעיה. רק מה? ישמר לך, אל תהיה כפוי טובה. גמרת לאכול, תגיד תודה. זה נקרא ברכת המזון. מה ההמשך? לא תנסו את השם אלוקיכם. אם השם ימצא לי קלה, אני אהיה דתי יותר ממך, רבי. קשה להיות רווק שומר מצוות. שאני אעשה את המיליון הראשון, גם אני אהיה חרדי, אל תדאג. בינתיים אני חייב לעבוד בשבת. מה אומרים אנשים? שהשם ישמע בקולי, אני ישמע בקולו. מה אומרת התורה? תיזהר לא לעשות את השטות הזאת, זה יעלה לך ביוקר. לא תנסו את השם, ועשית הישר והטוב בעיני השם, לא בעיני הפרופסור באוניברסיטה. שם ילמדו אותך הכל הפוך מהשם. יש הרבה אנשים אומרים, אני דתי בדרך שלי. אתה דתי בדרך שלך, אני דתי בדרך שלי. לדעתי מותר לי לנסוע בשבת לבית הכנסת. מותר לי. אתה תגיד לי, התורה אמרה, לא תבערו אש בלי יוצא מן הכלל. חוץ מסכנת מוות, פיקוח נפש. זה היתר היחיד שניתן לחלל שבת, שחיים של יהודי בסכנה. לא בשביל תפילה, לא בשביל להתאסף ביחד, אין היתרים לזה. לכן, תתפלל בבית עדיף מאשר תחלל שבת, כי שבת זה אות, זה הבסיס של כל היהדות. ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. תראה איזה מוכשר אני, איזה ביזנסמן אני, איזה פיקח אני, איזה רעיון היה לי. הכל בזכותי. מה אומר לך הקדוש ברוך הוא? הכל ממני, אל תחיה בדמיונות. כל מה שאתה חושב שאתה עשית, אז אני נתתי לך. כשאני רוצה, אני לוקח ממך הכל ברגע. הבעיה שאנשים שוכחים. המשפט האחרון להיום, בעצם עוד שני משפטים אחרונים להיום. וידעת כי השם אלוקיך הוא האלוקים, האל הנאמן, שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו לאלף דור. מי נקרא אוהב של השם? מי ששומע בקולו מאלף עטף. לא מי שנותן נאומים יפים. מי ששומע בקולו. יש הרבה באים בשבת לבית הכנסת עם המכונית, באים מנשקים את התורה, כמעט בוכים, באים לפרוכת, ככה רבע שעה עומדים, כאילו שזה הכותל. ופעם אמרתי לזה אחד אצלי בבית הכנסת בבית, תגיד, אתה שמעת את הצעקות שאני שמעתי? אומר, איזה צעקות? אמרתי לו, אני שומע צעקות איומות. אני אומר, מאיפה? הוא אומר, אתה לא שומע את הספר תורה זועק? הוא מסתכל על הימום. אמרתי לו, the Torah is yelling. Don't kiss me, listen to me. התורה אומרת, לא מעוניינת בנשיקות שלך. את הנשיקות האלה תשמור לאשתך ולילדים שלך. הקדוש ברוך הוא אמר, לשמוע בקולו, לא לנשק אותו. עדיף שלא תנשק מזוזה אף פעם בחיים. פעם אחת תשים תפילין, זה כמו מיליארד נשיקות למזוזה. פעם אחת תשמור שבת, כמו 100 מיליארד נשיקות למזוזה. שהם לא מבינים, לא יודעים מה זה חיים, מה זה, הכל סלט אחד של טעויות. ולכל דבר בסוף יש מחיר. ואם שאלתם למה הרשעים עשירים, למה הולך להם, הנה התשובה. מה התשובה? וידעת כי השם אלוקיך הוא האלוקים, האל הנאמן. זה לא חבר כנסת שמבטיח לפני הבחירות כל מיני דברים. האל הנאמן שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו לאלף דור. הוא משלם לשונאיו אל פניו לעבידו. אלה שלא שומרים מצוות, אני משלם להם את הקצת מצוות שהם עשו בחיים שלהם, קש, על המקום, בעולם הזה, עוד בית ועוד מכונית ועוד הצלחה ועוד ילד ועוד משחק כדורגל ועוד איזה טיול. למה? לא יאחר לסונאו, אל פניו ישלם לו לעבידו. לפעמים אדם מרוויח בעולם הזה מיליונים, כולם מקנים בו. ממה מקנים בו? מטיפשות, מבורות. מי שהיה מבין שהאדם הזה מובל לשאול תחתית, לא היה לרגע מקנה בו. אם אדם קנה מכונית חדשה וכולם קינו בו, אחרי חודש הייתה לו במכונית הזאת תאונה קטלנית ומת. כל אלה שקינו בו ירגישו טיפשים. מסכן, במה קינינו בו? מהדבר הזה בא לו החורבן. מי שמקבל את שכרו בעולם הזה צריך לפקוט עליו, לא לקנות בו. למה מקנים בו? כי לא יודעים מה זה בורא עולם.
אמרתי בתחילת דבריי, וזה המשפט האחרון להיום, אמרתי בתחילת דבריי, שמי שמנותק מהשם נקרא מת. ויש לי הרגשה שעוד לא כולכם השתכנעתם, אז אני רוצה להראות לכם את ההוכחה לזה מול העיניים. שבמקרה והיה לכם ספק, הספק הזה ייעלם כלא היה. הנפש החוטאת היא תמות, כל אדם אחראי למעשיו. לא יישא בן באבון האב, ואב לא יישא באבון הבן. צדקת הצדיק עליו, מי שיהיה צדיק מגיע לו מה שמגיע לו. ורשעת הרשב עליו, מי שצדיק יקבל טוב, מי שרשע ישלם את המחיר. הרשע כי ישוב מכל חטאותיו, כל מי שמאיתנו כרגע מוגדר כרשע, זה עוד לא אבוד כי אנחנו עוד נושמים. אם נשוב, מה זה לחזור בתשובה? לא לקבל תשובה כמו שחלק חושבים. מלשון לשוב, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. מה ההמשך? ושב השם אלוקיך וריחמך. אתה תשוב מהחטאים שלך ואני אתחיל לרחם עליך. ונתחיל למחוק, עם מוחק. שבתות, מחקתי. תפילין, מחקתי. לא אכלת כשר 30 שנה, אני מתחיל למחוק. כמה שאתה יותר רציני ויותר עקבי, המחיקות יהיו יותר דרסטיות. עד שתגיע למצב שאתה טהור, צח כשלג. אם שבת מכל חטאותיו ושמר את כל חוקותיי, תראו, לעולם לא תמצאו ראיה בלי קול. תמיד יש את המילה קול. קול. כל חוקותיו ועשה משפט, אדם דן את עצמו, הוא צדקה, אתה מתחיל לפזר צדקות. חיו יחיה, כל פעם שכתוב מות יומת או חיו יחיה, גם בעולם הזה, גם בעולם הנצח. גם יחיה בעולם הזה חיים יותר ארוכים, בשביל לתת לו זמן לתקן, וגם יחיה לחיי הנצח, לא ימות, אף פעם הוא לא ימות. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, מי שעמד בחוקים, מיד המשנה ממשיכה, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, לא עלינו. יש יהודים שיש להם כרטיס ביד ולא יכניסו אותם. למה? כי מאחורי הכרטיס כתוב תנאים והם לא עמדו בתנאים, הפסידו את הכרטיס. ואומרת התורה, אם היית צדיק ובסוף בעטת, דקה אחרונה, אם היית צדיק ובסוף בעטת, גם הפסדת את הכל, לא עלינו. אפשר לשמור כל כך הרבה שנים ובסוף אתה בועט והפסדת את הכל. והמשפט האחרון, שימו לב בתחתית העמוד. השליחו מעליכם את כל פשעיכם אשר פשעתם בם ועשו לכם לב חדש. תעשה לעצמך לב חדש ורוח חדשה, רוח. ולמה תמותו בית ישראל? כי לא אחפוץ במות המת. שומעים? אני לא חפץ להמית את המת. איך אפשר להמית מת? הוא מת כבר. אפשר להמית מת? מת עכשיו שוכב מת. תראה בו 100 פעמים, ימות? אלא מה רואים? פחד מוות, זעזוע. מי שיש לו שכל בקודקודו לא יכול שלא לא להזדעזע. זה לא ספר שקיבלנו באוניברסיטה, למי שמכם לא הבין. זה בורא עולם בכבודו ובעצמו. לא אחפוץ במות המת. מה אני כן חפץ? לא חפץ לתת לו עונש. והשיבו וחיו. הלוואי שישובו כדי שיחיו. בעזרת השם, קודם כל תודה לכל המארגנים שארגנו את הערב הנפלא הזה פה. תודה לכם שישבתם בסבלנות. כל המטרה של ההרצאה, חלילה, למי שבמכם אולי לא הבין נכון, היא לא להפחיד, היא להראות את האמת. מי שידע את האמת, יש לו סיכוי להציל את עצמו. ומי שלא, חבל, יפסיד, יתעלה ממה שראה. כל מי שמכם מעוניין בעוד חומר, יש לי אתר באינטרנט עם 400 הרצאות בערך. divineinformation.com יש שם תאימות עם הכומר, יש שם כמה סרטים, יש שם כמה סרטים של מדענים שמוכיחים שהעולם הוא סך הכל בין כמה אלפי שנים. כל מיני דברים מעניינים. ברוך השם, יש בסביבות 30,000 איש בחודש שרואים וחוזרים בתשובה, ואנשים שולחים אימיילים מכל העולם, בכל השפות, אנשים ששומעים, אפילו ברוסית. אין שום סיבה שאתם לא תיכנסו ותתחילו ללמוד. עוד הרצאה ועוד נושא ועוד עניין, תוך חודש, חודשיים, יהיה לך קלי קלות לשמור שבת, להניח תפילין ולקיים את כל חוקי התורה. תודה רבה וערב טוב.